שמי גיורא, מנהל של חוות הגמלים באילת. החווה הזו קיימת 27 שנה, הוקמה כחוות הגמלים, בהמשך נבחר לחברה ג'ג גמלים בע"מ. עיסוקנו התחיל בשלב הראשון, טיולי גמלים, בעיקר לתיירות. בעקבות המשברים שהתיירות עברה ומעברנו לנקודה הנוכחית, בעצם התפתחנו לכיוונים נוספים, אירועים, פעילויות בקבוצות וחתונות, חינות, שזה בשגרה של היום-יום של המקום. זה עסק שכל הזמן חי ונושם וגדל. אנחנו קיימים היום בגלל המגוון הגדול והשם הטוב שלנו והאמינות שאנחנו הצרנו על עצמנו במשך השנים של לא משנה מי, לא משנה מה, לא משנה מה הבן אדם רוצה, הוא יקבל את זה ברמה הגבוהה ביותר. לאחרונה הקמנו פה את פארק החבלים, הגדול מסוגו בארץ, חבלים למשפחות או אתגרי לכאלה שמחפשים את האתגר. לנו יש בעצם מדריכים בשטח שמפקחים על התנהלות נכונה. סך הכל עד היום עשו בפעילות פה כמה עשרות אלפי אנשים. 27 שנה אנחנו מוציאים טיולי גמלים. כרגע אנחנו מבצעים שלושה סוגי טיולים. טיולי משפחות, יחידים, של שעה וחצי, שעתיים וארבע שעות. כל אחד מהטיולים מלווה באירוח כזה או אחר. הפעילות שלנו מאוד מגוונת, אם זה פעילות ים, אם זה פעילות מדבר, אם זה פעילות ברכבים, אם זה לחפש את המטמון, וכל מיני משימות שאנחנו יכולים לתת בצורה הכי מורכבת שיכולה להיות, לתת להם את הפתרון, לתת להם את התשובה, ושהם גם ייהנו. שהקבוצה תגיד, וואו, היה כיף. זה עושה את הכיף הקטן בעצם בכל הסיפור. שאתה יודע שאתה הגשת להם את הכל, ואתה נתת להם את מה שהם רצו לקבל, והם חוזרים ומספרים.